איזה חמוד. טוב, אז במשחק הזה אנחנו משחקים חוט שרוצה לתפוס פרפרים ועוד כל מיני דברים. נגמר לאחות. אוקיי, הנה די. חוט חדש. איזה גרוע הוא. כמובן, הלחצנים פה זה רק מקלדת וזהו, לא נוגעים בעכבר. וואו, מה זה? הזיות? אוקיי, הוא קיבל איזה כוח לטוסיק. שלו לבריאות. לא, איך נפלת ככה? איך נפלת לי ככה בידיים? איך? יותר חזק, יותר חזק, הופה. עוד חוט. הופ. אנטר. אנטר. אותו דבר. Enter. Enter. נפל תפוח. איזה גרוע. עלה. תעלה, תעלה, יא נינג'ה. אולי צריך לראות אנטר פה? אוקיי. אני יכול להגיע לשם אבל. זה כולו חוטים מסכים. מה עכשיו? אז אסור לקפוץ מגובה. צריך לרדת לאט לאט. כמו נינג'ה. כי גם חוטים מתים אם טעיתם. אוקיי, מה זה אמור? מה אמור לעשות בדיוק? צריך לשים את התפוחים, את כולם. יאללה, יש לך כוח, יש לך כוח, יש לך כוח. ומה זה עושה בדיוק?
צריך להעביר אותו. יאללה יאללה, יש מקום, יש מקום. צריך להשתמש בתפוחים האלה בדוקו. גשר, איזה מתוחכם. מים, מים וססון, מים. בוא נמשיך. אל תיבה איזה כולה עורר. טוב, אז הגעתי לעוד בית. מישהו עושה פה על האש. יאללה. את כל עצמכם. נו נו. שוח. איך אני מגיע לדבר הזה עכשיו? צריך לקפוץ מהצד ההוא. כמובן. עוד אחד. אופניים. צריך לשבת בטח. לקחת אותו איתי. יצאת לחופשי חביבי. גם את הפסל לצין. הילדה משחקת. משחקת בעליית הגג. זה צריך להגיד לשם?
מה עם הקוביה? צריך לשים את הקוביה. יש פה קצת פיזיקה. קצת, לא הרבה. צריך ל... תן לו, הולך, תן לו, עד הסוף. עלה מהר. אז כבר עצר.